אהלן, שמי טוליק, אני אחד הבעלים של לידוד, מערכת חדשה ללידים. אתם בטח שמעתם הרבה מערכות ללידים, אבל אני בטוח שלא ראיתם מערכת כזאת פשוטה, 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 מיועדת לאנשים פשוטים, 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 שלא רוצים עכשיו להירשם לכל מיני מערכות ולוגינים ושכחתי סיסמה. פה אי אפשר לשכוח סיסמה, זה על הטלפון שלכם, זה הטלגרם שלכם. מי שלא יודע מה זה טלגרם ואין לו טלגרם, למרות שרוב האנשים כבר יש להם, זה כמו וואטסאפ, רק הרבה יותר משוכלל מבחינת דברים שאפשר לעשות. מה שאנחנו בעצם בנינו זה מערכת שיורה עליכם לידים בזמן אמת, אוקיי? זה כרגע רשימת הלידים בזמן אמת, אין כרגע לידים למכירה, כל מה שכרגע היה נמכר, אבל יש שם נכנס ליד שמתאים בעצם להגדרות שלי של האזורים שאני עובד בהם לצורך אילת והסביבה, אבל נמצא גם באר שבע, ונכנס אליי בעצם ליד. והסוג הובלה בעצם שבחרתי, רואים יש פה כל מיני סוגי הובלות שמכניסים דרך המוקד שלנו, הסוג הובלה שבחרתי הוא בעצם מתאים, אז אני אקבל את הליד ואני יכול בעצם ישר לקנות את הליד, כאשר אני מזין את כל הקרדיט מראש, אתם יכולים לקנות קרדיט מראש של 1,000 ש"ח, 2,000 ש"ח, אפילו מ-100 שקלים כרגע אנחנו מאפשרים, ובעצם להטעין את הקרדיט זה ישר הולך ללחץ את השלום, אתם עושים את השלום מאוד בסיסי, מאוד פשוט, עושים פה את האשראי שלכם, מסיימים ואתם מקבלים הודעה שיש לכם קרדיט בחשבון. מאותו רגע אתם תתחילו לקבל לידים. אתם לא מתחייבים לשום דבר. 100 ש"ח לא מרוצים, זה הסיכון הכי גדול שלקחתם. אוקיי? זה הסיכון הכי גדול שלקחתם. עכשיו אם אתם רואים את ההסבר הזה בעצם בפרסומת או משהו כזה, זה בשבילכם. אנחנו רוצים לנסות לעבוד איתכם, אתם תקבלו את המינימום של 100 ש"ח קרדיט. המחיר של הלידים בתחום הובלות ינוע בין 25-30 ש"ח, תלוי באמת בסוג הליד. כל הלידים עוברים טיוב טלפוני, זה לידים סופר איכותיים בזמן אמת, ברגע שהמתאף שלנו בעצם, המוקד שאנחנו עובדים איתו, מדבר עם האדם, מכניס את הפרטים באותו רגע, הליד נורא פה לתוך המערכת, ברגע שאתם חושפים את הליד, אתם או מישהו אחר בעצם חושף את הליד, הוא נעלם לכל האחרים, בעצם אף אחד אחר לא יוכל לחשוף את הליד, והוא שלכם, אתם חוזרים עם האדם, הכל בזמן אמת, הכל נורא מהיר, לא צריך לא תוכנות, לא מעקבים מסובכים, כמובן שיש מאזן לידים שאתם יכולים מצב חשבון לראות כמה לידים קניתם, את כל הלידים שלכם למאזן הלידים, כרגע אין לי לידים שקניתי, אז אתם לא רואים את מאזן הלידים, גם הם כאילו נאספים אצלכם, אתם יכולים לראות הכל, יש הסבר שמסביר קצת על המערכת שעשיתי פה, זהו, זה כל הכפתורים, פשוט פשוט פשוט, אנחנו רוצים אתכם איתנו, מגדולים עד קטנים, פונה לכולם, אנחנו לא מפלים את הקטנים, לא בגלל שהם לא רווחים לנו, פה זה לא משנה לנו בעצם, כי בעצם אתם לא מתנהלים מולנו, אתם יכולים לקנות 10 לידים בחודש, 20 לידים בחודש, או 1,000 לידים בחודש. ברגע שאנחנו רואים שיש לנו עוד דרישה, אנחנו עושים עוד פרסום, מגיעים לעוד אנשים, וזהו. תודה רבה לכם, והצטרפו ללידוד. אתם יכולים לקליק פה למטה, פה למטה. יאללה, ביי.